אנחנו צריכים להתפלל, חבר'ה, למרות שקשה לי להאמין שעם גידול כזה לא יהיו גרורות. אז מה התוכנית? יש לנו תוכנית? בבית ספר הזה כל כך הרבה בנות שרק צריך לעזור להם לראות את האור. תפקיד שלנו, תפקיד חשוב. אבל אין מה לעשות חוץ מלשים אותה דחוף על השולחן, לחתוך ולהוציא. את יודעת מה? אני אוהב אותך. אתה יודע מה? מה? תביא יין. אני הולכת להביא אמבולנס תכף ומיד. לא! תעזרו לי. Special for you to remember Israel. On